עכשיו עלינו לתכנן איך נגיע לשם. כך, אז את ובעלך יצאתם לטיול בחיק הטבע? לא, אנחנו לא נשואים. האמת היא שאנחנו כאן במשימה סודית ביותר. מאוד. מאוד סודית. להציל את הילד שנחטף בידי מקליץ'. נכון מאוד. מאין אתה יודע? בקרוב יתברר לך שאצלנו אין סודות, יפתי. ובכן, באיזה מסלול תלכו? שביל המתאבדים שבעמק הזוועות או קיצור דרך מצוק השטן? שביל המתאבדים? בחירה טובה. יותר נחשים, פחות מפולות. ולאחר שתעברו את מפרץ הדמים, הדרך פנויה, זאת אומרת עד מעבר הכלב המת. רגע, אינני מבין. כל המקומות האלה לא מסומנים במפה. המפה הזאת לא שווה כלום. כאן אתה זקוק למישהו שמכיר היטב את השטח. מה, צ'ייק, אולי תדריך אותנו? לשירותך תמיד. אישני על זרועי בבקשה, הדרך לא תהיה קלה. העלמה ביאנקה, פעם כבר נתקלתי ב400 כלבי דינגו ענקים. הוא אפילו לא יודע איך מקפלים מפה. זו הדרך היחידה לנוע בערבות אוסטרליה. אלה אמצעי התחבורה. הכל בסדר, ברני? כן, אבל קצת לא יציב כאן מאחור. עדכו את חגורות המושב. מיד אנחנו עומדים לנחות. חכה, עדיין לא! ובכן נערי, נראה מה נוכל לעשות כדי לרענן את הזיכרון הלקוי שלך. האם היא בצוק השטן או בעמק הזוועות? מה דעתך, ג'ואנה? כן, זהו זה. על הרכס שמתרומם מעל המפל הגדול. אני מתקרב. אמרתי לך שאינני זוכר. אינך תופס שציפור כזאת שווה הון תועפות? נתחלק בכסף חצי, לא תשיג הצעה טובה מזאת. לא יישאר לך כסף אחרי שהמשטרה תחסל אותך. ג'ייק נעלם. לפני הרבה מאוד זמן. אולי כדאי שאלך לחפש אותו. אל תדאג לג'ייק. הוא מסוגל לדאוג לעצמו. כן, שמתי לב. אני בטוחה שהוא יחזור עוד מעט. בהזדמנות זו שאנחנו לבדנו יש משהו שרציתי לבקש ממך. כן? מה הדבר? ובכן, העניין הוא כזה. עלמה ביאנקה, את תגרמי לי אושר רב עם העכברים האלה לא בשבילך, הבנת? זהו! עלמה ביאנקה! חיפשתי אותך בכל מקום! ועכשיו הקשב. יש דרך ארוכה לפנינו, ואתה תיקח אותנו לשם. ושלא יעלה בדעתך לגרום לנו צרות. ברור? הם יצייתו לך ברגע שתהיה תקיף ותסביר להם מי הבוס. אני צודק, חביבי? ועכשיו זוז! זה בסדר, ברנרד. ג'ק שולט לחלוטין במצב. כן, שמתי לב. לא תאמיני, אבל זו האמת לאמיתה, עלמה ביאנקה. הייתי מאלף כלבי דינגו. כן, ופעם אחת ניצבתי לבדי מול 300 כלבים טורפי עכברים. הם הקיפו אותי. השיניים שלהם נראו כמו קיר עשוי משנהב. הסיכויים שלי שאפו לאפס. עכבר אחר היה בוודאי בורח.